מרגיש פה איזה משהו שלי אישית הוא חשוב, זה לא משהו שתלמדו תמיד בכל קורס שיאצו. כשאני שולח את הפעם ראשונה את היד, אני לא מעביר את היד ככה, אוקיי? אני מעביר את היד עם גב כף היד, חוזר ומניח. לי אישית זה חשוב. ואני רק נח שם. ברגע שהנחתי את היד, יש כבר משקל שלי שעובר לשם. מה קורה פה? יש כבר משקל יותר לשם. מה שאני עושה זה פתיחה קטנה של רגל שמאל. שלחתי את יד ימין, פתיחה קטנה של רגל שמאל. 1, 2, 3. בסיס. אדמה. תמיכה. אני רק נח לשם עכשיו. יד מלאה, רופפת. אולי קצת מפחדת, חוששת, אבל היא מלאה. יד מלאה, עקב כף היד, משדר נוכחות. בתוך המקום הזה, כל כף היד משדרת נוכחות. מאיפה הנוכחות הזאת? מפה. היא לא מפה. הנוכחות הזאת. פה. זה המקום הזה, המקום של הקשרה. זה איזושהי תנועה פנימית. אצלי, אצל מרים, זה לא משנה. מתחילה איזושהי תנועה פנימית. איזשהו ניגון. והניגון הזה מבקש קצת החוצה, ביטוי. מהמקום הזה מתחיל איזשהו נענוע. ואיפה הנענוע הזה קורה? אני חושב שזה קורה מכל הצורה שאתם רואים. איך קוראים לצורה שאתם רואים? זאת מרים, זה יצחק, והם נוגעים אחד בשני. המוח שלנו יודע לחלק את זה בצורה כזאת. אבל כרגע יש פה צורה חדשה, שלא בהכרח יש לה שם. כל הצורה הזאת עכשיו נע ביחד. זה לא היד שמניע, כל הצורה הזאת נע. אוקיי? צורה. כל זה עכשיו כבר הוא אחד. לא מרים או יצחק. יצחק נוגע במרים. אולי מרים נוגעת ביצחק. איפה אתם פה? אתם יכולים להגיד, אתה יזמת. אבל הרעיון הוא להתחיל לראות את זה פשוט. ומהמקום הזה של התנועה, שכבר כל הגוף מתחיל להתנענע, אני מתחיל לפנות, ומצטרף עוד יד. אוקיי, אני חוזר על זה. תנועה. פונה, ממשיך את התנועה. תוך כדי הפנייה, מצרף עוד יד. הנה. אוקיי, זה יכול לבוא ממקום נמוך, זה יכול לבוא ממקום גבוה. אוקיי, זה לא באמת משנה. מה שמשנה הוא שיהיה איזשהו ריתמוס, איזשהו המשכיות, איזשהו קצב. קצב שאתם קבלתם. קצב יכול להתגבר. אוקיי? אבל גם הוא לא מתגבר מהר. הוא מתגבר בהדרגתיות, הוא גם מתחלש בהדרגתיות. אוקיי? אבל יש איזשהו קצב. קצב נכון. אז זה יכול לבוא ממקום כזה, יכול לבוא רק ממקום כזה. הגוף יכול להתנענע. אנחנו מתחילים ליצור, מתחילים את ארגז חול, כן? בדרך כלל, המקום שאנחנו נתמוך בו ונהיה הרבה פעמים קרובים אליו, פחות או יותר אזור הסקרום, בעצם המצב, זה המקום שבו הולכת להיות יד האם שלנו, אוקיי? ממקום כזה אני נח, עכשיו, אוקיי? קצת אנטומיה, יש לנו עמוד שדרה באמצע, שני הצדדים של העמוד שדרה, יש לנו שרירים, בשבילנו זה זוקפים, מאוד ברורים, כולם מכירים אותם על עצמם, ובטח גם על אנשים אחרים. יד אחת על עצם העצה, יד שנייה על הקיבה של הזקף, אוקיי? אני מתרחק מעט ומעביר את המשקל לידיים. אוקיי. עכשיו התחלנו שיאצו. אני נח פה. המשקל מחולק על
25, אוקיי? 25, 25, 25, 25, כן? אוקיי? בסדר? אני מתחיל מתחת לקו החזייה. את החלק הזה אנחנו נגיע אליו, אוקיי? זה נכון גם לגבי גברים. מי שלא בא מחזייה, אז פעם הבאה לספור. אז מתחת לקו החזייה אני מעביר משקל קצת לגבי הישענות. ההנחיות לא יהיו כאלו ארוכות גם בפעמים הבאות. ולאט לאט אנחנו נוריד מילים, זאת המטרה. כרגע זה ההנחיה הראשונה. קצת על הנחיה. הישענות. הישענות זה לא אומר שאני נופל עליה. אני ישן פה יותר מדי. זה לא אומר שאני רחוק ממנה. זה אומר שאני בדיוק 90 מעלות מעליה. ואני רק נעכשיו. עכשיו אני רוצה גם קצת לזוז, נכון? אז אני מעביר משקל יותר ביד שמאל. נושם. מעביר משקל יותר ביד ימין. ביד שמאל משתחררת, יורדת קצת למטה. מעביר משקל יותר ביד שמאל. זה קורה בכל הגוף שלי, אוקיי? זה לא רק בידיים. זה שאני משתמש במילה ידיים זה לא אומר שזה כל הידיים. שזה רק הידיים. ידיים. משתחררת. עוד פעם. 1, 2, 3. במקרה של מרים, 3 פעמים. אנחנו עוברים לצד השני. כדי לעבור לצד השני, אני מתרחק טיפה. עוד קצת על הישענות. הישענות תבוא ממקום שתמיד יש לי חלל. תמיד יש לי ספייס. במקום שאני סוגר את עצמי. אני חנוק. במקום שאני קורא את עצמי. מקום שיש בו ספייס. למצוא את המקום הזה זה כל החיים. זה לא... אי אפשר להגיד מצאתי. הוא משתנה גם. כל פעם הוא משתנה בהתאם לאדם שאתם עובדים איתו. בהתאם לאיך שאתם מרגישים היום. שוב פעם, 1, 2, 3. 1, 2, 3. אני לא יוצא וחוזר. מה לא לעשות? לא יוצא, חוזר. לא עושה את זה. יש מקומות שמלמדים שיעצו ככה, אנחנו לא עושים ככה. אנחנו 1, להעביר משקל, אני תמיד תומך את מרים. תמיכה. דיברנו על 90 מעלות, גם המילה תמיכה מצטרפת. תמיד יש תמיכה. 2, 3. 1, ימין. 2, מצרף את היד. 3, מעביר משקל ליד שמאל. אבל תמיד יש שם תמיכה. אני לא בורח ממנה. אם היא הייתה על התקרה, אני תמיד תומך אותה. מה זה תמיכה? לא הבנתי. היד נתמכת על מה? אני תומך את מרים. תחשבי שעכשיו מרים יכולה ליפול לתקרה. אני מחזיק אותה שלא תיפול. פה היא נופלת. זה כאילו דמיוני כזה תמיכה? כן. זה דברים שאחרי זה יורדים לתוך הגוף. לאט לאט. בהתחלה הדברים יישמעו קצת אמורפיים, ולאט לאט הם יקבלו צורה. כמונו בערך. אני חוזר. 1, 2, 3. 1, 2, 3. פעמיים. מתרחק קצת. 1, 2, 3. 1, 2, 3. פעמיים. יד מונחת על הישבן הרחוק. אוקיי? על החלק העליוני. יד מונחת על השכמה הקרובה, אלכסון. ואני מכניס משקל גוף. אני לא נקרא. אני שומר פה על נפח, גם פה. 1, אני לא פותח את מרים, אני לא כופה עליה משהו. אני סך הכל מצטרף לתוך התנועה הזאת. הפתיחה כבר קורית מעצמה. 1, 2, 3, 4, 5,
אתם תזכרו? לא. בכל הרפיטים האלו אתם בטוח תזכרו.